חג שמח, אנחנו ערוכים כסדר ממש, הכל מוכן, מזומן, אצל בל הבת שלי הגדולה. הנה הפרחים, ממש טבעי, הכל רענן, הכל יפה, אצל בל הכל האביב, אצל בל כבר האביב הגיע, מימם, ממש הכל פורח, יפה, צבעוני, רבגוני, והאוכל כיד המלך היא עשתה, ממש יפה, תענוג, ממש תענוג. הנה אנחנו נאכל את ליל הסדר, נצא לחצר, לגינה, וגם נאכל פיצוחים וכל מיני קינוחים למיניהם. אז תודה לך ביתי היקרה, אוהבת אותך מאוד, וגם את כל המשפחה היפה שלי והטובה, אוהבת אתכם, אתם כל כך טובים שאין לכם מושג כמה אני אוהבת אתכם. תמשיכו להיות בדרך הכי טובה שיכולה להיות. חג שמח למשפחה היקרה.